יש שם מישהו עם כריש, צורח. יש לך את הכריש. מה מסתור? 101? 101 תתקשרו. איך קוראים לחוק הזה? פארק גדרה, פארק גדרה. יש שם מישהו עם כריש. תיכנסו להציל אותו, איפה? הוא צורח להצלה. אתה רואה שם? תסתכל. איפה? תסתכל, הנה אתה לא רואה שם. יש שם מישהו, אנחנו רואים. הנה הם גם ראו. תקשיבו, אף אחד לא יכול להציל אותו, אבל במים, אין פה מציל. במים ואין פה מציל. פארק גדרה, כן. הנה הוא. הוא עם כריש. מישהו יודע להציל אותו? אף אחד לא. הוא נראה לי הוא עזב אותו. תקשיבי גברת, וואו, וואו, הוא עם הכריש, הוא רב איתו. הוא מתכסח איתו. וואו! הם אוכלים אותו, זה... תמיד הוא אכל אותו. מה איתו? הוא אכל את הבן אדם. אין לי מה לעשות אחי. אתה לא נכנס למים, אפילו. הוא עדיין רב איתו, הוא עדיין רב איתו. אתם רואים אותו עדיין? הנה, הוא עדיין שם, הוא עדיין שם, וואו, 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 אף אחד לא מעיז, הנה, הנה! וואו, מסכן הבן אדם. אתם עדיין רואים את הבן אדם? תבואו זריז, נו. עכשיו לא רואים את הבן אדם כבר. לא רואים את הבן אדם. זה נראה לי אבוד.